זכינו וראינו מה הם תלמידי חכמים אמיתיים שנוהגים כבוד זה בזה. איזה לימוד אדיר היה לנו. כבוד תלמידי חכמים של רבנו הרב יעקב יוסף זצ"ל. איזה כבוד הוא נהג בכל תלמיד חכם וגם בצעירי הצאן שלומדים תורה לדרבן אותם להמשיך ולהרביץ תורה, לזכות את הרבים. איזה כבוד מיוחד היה לו לרב יעקב יוסף זצ"ל כלפי כל תלמיד חכם. במיוחד ראינו איזה כבוד הוא רחש למורנו ורבנו רוח אפנו חכם מרדכי אליהו זכר צדיק וקדוש לברכה. היה יושב לפניו כתלמיד בפני רבו, שותה בצמא את דבריו ומביא מפסקיו בשיעוריו. ואחרי פטירתו, כשהביאו לרב יעקב יוסף זצ"ל חוברת שיצאה על הרב מרדכי אליהו, מיד משקט אותה בהתפעלות להראות את אהבת הצדיק, אהבת תלמידי החכמים. רצון שנזכה להיות תלמידים של תלמידי חכמים שמרבים שלום בעולם ונוהגים כבוד זה בזה.